שלום. יש בלבנטה 18 גם בעבור. תראי, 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 תראי. תראה, שאני מחכה פה, תראה. הנה, הנה, היא הייתה באוטו, דיברה בטלפון. יצאה. היא הייתה באוטו, דיברה בטלפון. מה, את לא נעלה את האוטו? זה נובעי. הנה, הוא עשה בן זונה הזה. מה המקרה הרבה פה של המודיעם? יש לו שם? לא, חצה כלום. ואי, אני מבוס לנהל, בגלל שאני חצה מידה.